עכשיו, אנחנו החלטנו לכבודך לטעת עץ פה בשומרון. נטיעת העץ כאן מסמנת שהיהודים יגורו כאן וימשיכו לגור כאן לעד. נוצרי, דובר ערבית מהגליל, או בכל מקום במדינת שאתה מבקר, ביקור רשמי פה ביהודה ושומרון. אני אישית מאמין שזכותו של העם היהודי לחיות בארצו, שניתנה לו מלוקים, ואתם לא צריכים תעודה או אישור מאף אחד. אז אנחנו היום, כולל היישוב, כל היישוב קרני שומרון, אנחנו בשבט מנשה פה. מי נתן לו את הזכות לאבו מאזן שיגדיר שישוע הוא פלסטיני? איזה סמכות תיאולוגית ורוחנית יש לו שהוא קבע את הדבר הזה? מפה מתחיל גם, ממשיך השקר. תודה רבה. שלום ישמור עליך. אמן. גם עליך, תצליח. אנחנו יכולים לקנות ממך כמה בקבוקים? תודה. אנחנו פה מכוח ההבטחה, וההבטחה של הקדוש ברוך הוא היה לא רק לעבוד אלינו. אמן. אני אוהב את ארץ ישראל. תמשיכו להוציא דברים מתחת לאדמה. תמשיכו להבליט את ההיסטוריה. אתה לא תאמין כמה אני חוזר היום הביתה עם התרגשות אדירה ומה שראיתי בעיניי. זה ברכה למי שבא לפה ורואה את הדברים האלה, לכל חייו. תחזקו ושאלוהים יברך אתכם, ותודה על ההשקעה וההסבר הנפלא הזה.